אנחנו לומדים שולחן ערוך סימן א', דיברנו מעניין תיקון חצות, הקימה בחצות. אומר המשנה ברורה, בסוף הלילה יבקש צרכיו באמירת תהילים. אמירת תהילים זה דבר חשוב. אומר לנו השולחן ערוך, בהלכה ד', טוב מעט תחנונים בכוונה, מערבות בלא כוונה. נותן לנו פה קו. יש נטייה לאדם לגמור דברים. הוא מחליט שהוא רוצה לגמור כך וכך פרקי תהילים לדוגמה. אומר לנו מרן בית יוסף, קו כללי, טוב מעט תחנונים בכוונה, מהרבות בלא כוונה. בטח אם הוא יכול להגיד הרבה עם כוונה, זה בסדר גמור. אבל בדרך כלל אדם לא יכול כל כך להתרכז, אז לכן יותר טוב שיתרכז ויאמר מעט עם כוונה מאשר הרבה בלי כוונה. אומר המשנה ברורה, מביא פה דברי חז"ל, אחד המרבה ואחד הממעיט ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. כן. וכן לעניין תלמוד תורה העניין כן. אותו דבר, לא צריכים להספיק דווקא הרבה. כי כל הנקודה היא לכוון ליבו לשמיים. אז אם אדם לומד מעט עם הבנה, זה יותר חשוב ממה שהוא מספיק דברים ואין לו בזה הבנה. וצריך האדם לקבוע לו עת ללמוד ספרי מוסר בכל יום, אם מעט, אם הרבה. כי הגדול מחברו יצרו גדול למנו. ותבלין היצר הרע הוא עניין לימוד המוסר. עוד אומר לנו כאן השולחן ערוך בהלכה A, טוב לומר פרשת העקדה, זה הכל אם יש זמן כמובן. אם אדם ממהר לעבודה וכו', אז צריך לומר את העיקר. זה המלצה כזאת, טוב. טוב לומר פרשת העקדה, פרשת המן, עשרת הדיברות, וגם קורבנות. גם קורבנות זה טוב לומר, אבל קורבנות צריך לומר דווקא ביום ולא בלילה, כי הקורבנות היו קרבים דווקא ביום. תלמוד עשר ספירות חלק א', הסתכלו פנימית, אות י' ח'. מקובלים אמרו שהשם יתברך ברא את הבריאה יש מאין. אומר רבינו הקדוש, המושג של יש מאין נופל רק על הטבע של הרצון לקבל הנאה ותענוג. כי בבורא אין רצון לקבל. ממי יקבל? רצון לקבל משמעותו חיסרון, בבורא אין חיסרון. אז כל המושג של יש מאין זה נופל על הטבע הזה של רצון לקבל. אבל כל מיני התענוגים והמילואים שרצון לקבל מקבל ונהנה מהם, הם יש מי יש. הם לא יש מאין. הם כלולים בעצמתו יתברך. תחילה הרצון לקבל הזה מופיע במחשבתו יתברך, כשהוא דבוק באור ואחר כך בעולמות הוא הולך ומשתלשל. בהתחלה הוא קצת כהה מן האור, אחר כך הקהות הזאת הולכת ומתגברת, עד שבסופו של דבר יוצאת מציאות של רשעים שלא מעניין אותם שום דבר חוץ מלקבל. הקדמת ספר הזוהר, אות י' ח'. ועטווה נחרנין, מה שחלנו לישראל מאילה לגבי התרדה. עם ישראל מושך לו אותיות אחרות מלמעלה למטה. כשלומדים בזוהר הקדוש מדברים הכל מפנימיות האדם. אז בנפש האדם יש להבחין למעלה של נפש האדם ולמטה של נפש האדם.
הלמעלה של נפש האדם זה החלק האלוקי שבנפש, שהוא בתכונת האלוקים, תכונת השפעה. זה נקרא בינה. למטה של תכונת האדם נקרא מלכות. הרצון לקבל ענה ותענוג, אהבה עצמית, מידת הדין. אז בכדי לתקן את הלמטה, ממשיכים אותיות מלמעלה, זאת אומרת, ממשיכים כלים ורצונות מהבינה למלכות, מהרצון להשפיע לרצון לקבל. אלה אזכרה. עם ישראל זוכר את האותיות אלה, שהאותיות האלו נמשכות מאילה לטאטה, מבינה למלכות, מהרצון להשפיע לרצון לקבל. מה הן אומרות האותיות האלה? אלה אלוהיך ישראל. האותיות האלה אומרות געגועים להשם יתברך. אלא מה? שצריך לקבל את אור המלך כמו שצריך. לא לפגום בו ולקבל אותו מצד אהבה עצמית. אלה הזכרה. אדקרנה בפומי, אני מזכיר אותם בפה שלי. שפיכנה דמעי ברעות נפשי. אני שופר דמעות ברצון נפשי. למה כל זה, התפילות האלה, הדמעות האלה? בגין לעם שחאת ונילן, בכדי להמשיך את האותיות האלו, מאילה לטאטה, מהנפש האלוקית לנפש הבהמית. כדי עדדה מאילה עד בית אלוקים. אני ממשיך אותם מלמעלה, עדדם, מלמעלה, מבינה עד בית אלוקים למטה, למלכות, למעבר אלוקים כגב נדילי, בכדי שהבית אלוקים יקבל את הכוחות לגלות את מדרגת האלוקים עצמה בתוכו. מה זה המושג של עדדם? בעברית שאומרים אדם מדדה, הכוונה שהוא הולך מקרטע בצורה לא רציפה. בגלל שהתהליך הזה הוא לא תהליך רציף. אז זה לא פשוט שהאדם ימשיך מתוך הנשמה שלו, כלים ורצונות ואותיות, אל הרצון לקבל שלו. אבל אדם צריך להתפלל על זה, לשפוך דמעות על זה. ובמאי, איך אני ממשיך את הכלים והאותיות מלמעלה למטה? בכל רינה ותודה המון חוגג. אז זה לא מובן. אני צריך להמשיך אותם על ידי תפילה ושפיכת דמעות, או להפך, בכל רינה ותודה והמון חוגג. שני הופכים גמורים. אלא מה? אדם צריך שיהיו בו שני כלים באמת. ידוע בתלמוד 10 הספירות שצריך בכל מדרגה כלי הממשיך וכלי המקבל. הכלי הממשיך הוא הכלי העבה. והכלי המקבל הוא כלי זח. כמו שאדם הולך לשוק לקנות תפוחי אדמה, אז הוא מביא אותם לא עם צלחת. מביא אותם עם ארגז או עם שק. בבית, שהוא אוכל את התפוחי אדמה, הוא לא אוכל מהארגז, הוא אוכל מהצלחת. זה שני סוגי כלים. אז כך גם ברוחניות, להמשיך את האותיות מלמעלה, להמשיך את אור השם, זה על ידי בכי, שפיכת דמעות, שזה נקרא הכלים הממשיכים. הכלי היותר גס. לקבל את זה, זה צריך להיות על ידי הכלים הזקים. מה זה כלי זך? שמח בחלקו. לכן, בכל רינה ותודה, המון חוגג. אמר רבי אלעזר, שתיקה דילי בנה מקדשה לאילה ובנה מקדשה לטאטה. השתיקה שלי בנתה את המקדש העליון ואת המקדש התחתון. בינה ומלכות. מידת הרחמים ומידת הדין. מדוע? כי רבי אלעזר אמר את הדרוש שלו
לגבי הפסוק, שום ארום עיניכם וראו מי ברא אלה, בעניין של מי ומה. ורבי שמעון אמר לו, תשתוק ותן לי לפרש את זה. מדוע? כי רבי אלעזר פרש את זה במדרגה נמוכה יותר, מבחינת מוחין דנשמה. אבל רבי שמעון פרש את זה במדרגה גבוהה יותר, מבחינת מוחין דחיה. שאז באמת נבנה בית המקדש למטה באופן היותר מועיל על ידי בית המקדש שלמעלה. לכן אומר רבי אלעזר, השתיקה שלי בנתה את המקדש למעלה ולמטה. בוודאי מילה בסלע משתוקה בתרי. אם מילה שווה סלע, השתיקה שווה שתי סלעים. מילה בסלע, מה דאמר נביא תרנבה? זה הדרוש שרבי אלעזר אמר. אז הוא הסביר את העניין של מי ברא אלה. אבל משתוקה בשתיים. השתיקה שלי הייתה שווה שתיים. מה זה שתיקנה? איבנו ואיברו טרין אלמין כחדה. על ידי השתיקה שלי שנתתי לאבא, רבי שמעון בר יוחאי לדבר, אז ממילא הוא המשיך מדרגה יותר גבוהה של מי ומה. תיקון הכלים התחתונים על ידי הכלים העליונים. וזה נחשב שנבנה בית המקדש שלמטה על ידי בית המקדש שלמעלה. כלומר, הכלים דקבלה של האדם נבנו על ידי הכלים דהשפעה. כלים דמלכות נבנו על ידי כלים דבינה. הרצון לקבל נבנה על ידי הרצון להשפיע. כל טוב.